אזרחי ישראל, אלו ימים של הכרעה. אנו עומדים בפתחו של פרק חדש במערכה להבטחת עתידנו. צה"ל יצא הלילה למבצע עם כלבי לתקיפת האיומים האסטרטגיים של איראן על מדינת ישראל. אנו במערכה היסטורית שלא הייתה כדוגמתה. זוהי מערכה גורלית למניעת איום קיומי מצד אויב המבקש להשמידנו. יצאנו למתקפה כי הגיעה השעה. הגענו לנקודת האל חזור. אסור לנו לחכות לזמן פעולה אחר, אין לנו ברירה. ההיסטוריה הרחוקה והקרובה לימדה אותנו שמול שאיפות להשמידנו אסור להרכין ראש, ומתוך כך נילחם לשמירה על קיומנו. החירות ניתנה לאלו המוכנים להיאבק עבורה. נדרשים כעת יותר מתמיד אומץ לב, עוצמת רוח ואחדות בתוכנו. אני מבטיח לכם שפעולותיו של צה"ל נעשות רק מתוך צורך מבצעי מיידי, צדקת הדרך ועשייה שכולה ביטחונית ועניינית. נדרש מאיתנו בעת הזו לבחור בין ברירות קשות, ויהיו בטוחים כי כלל ההחלטות נלקחות בכובד ראש. אזרחי ישראל, אינני מבטיח לכם רק הצלחות. המשטר האיראני ינסה לפגוע בנו בחזרה. הספיגה צפויה להיות שונה מזו שהורגלנו אליה. צה"ל נערך למתן הגנה מרבית לעורף הישראלי, ואני קורא לכם לגלות אחריות אישית, משפחתית וקהילתית ולהישמע להוראות. אל המבצע אליו יצאנו הלילה נערכנו זמן רב. מדובר בהיערכות חסרת תקדים של כלל הזרועות והאגפים שהגיעה לבשלות אל מול איום אמיתי וממשי. בעת הזו אני מבקש בשמכם לחזק את חיילי צה"ל וכוחות הביטחון אשר פועלים בנחישות והתמדה בזירות קרובות ורחוקות מאוד. הם מגנים בגופם ובנפשם על כל אחד ואחת מאיתנו. אנחנו מגייסים עשרות אלפי חיילים ונערכים בכל הגבולות. אני מזהיר שכל מי שינסה לאתגר אותנו ישלם מחיר כבד. אנו יוצאים אל המערכה ביחד, כשמטרה אחת עומדת לנגד עינינו: להביא עתיד בטוח יותר למדינת ישראל ואזרחיה. באמונה, ביחד ובמאמץ משותף ננצח. 77 שנים מיום הקמתה של מדינת ישראל, מדינת העם היהודי, שקמה לאחר שואת עמנו, אנו עומדים שוב לגורלנו. בשונה מבעבר אנו ניצבים מול אויב כמדינה וכמעצמה אזורית, עם צבא שאין לו אח ורע בעולם. מעבר לטכנולוגיות, אמצעי לחימה ושיטות הפעולה, אנו נושאים איתנו אלמנט ייחודי נוסף, והוא הרוח הציונית והיהודית הפועמת בנו. בשם רוח זו, ומתוך אמונה בצדקת הדרך, מעשינו ידברו.